אבא, אבא. ששש, תתאר את אמא שלך, אתה יודע שיש לה שינה רכה. אני לא מרגיש טוב. זה לא כי יש לך מחר מבחן בחושבה? במה? חשבון שבעל פה, תשני, את סתם מתעוררת. עכשיו לקחת אותו למוקד, למיון, איף. במאוחדת, אין יותר לרוץ למוקד באמצע הלילה. יש לנו טייטו. אין על טייטו. הוא בודק את הילד שלך, בודק את המדדים שלו, אבל לא צריך להניח את הילד על המיטה של הרופא, על הנייר סופק כמו איזה שניצל. ואל תצחיק אותי, זה מקיץ אותי. אז מה אתה אומר, דוקטור? זה נראה כמו התחלה של דלקת אוזניים. וגם יש לו חום, 38.7. זה יותר ממה שהוא מוציא במבחן. הנה, הערת אותי. אני אגמורה מחר. לקוחות מאוחדת. אצלנו דואגים לילדים שלכם ברמה אחרת. עם מיטב רופאות ורופאי הילדים, מיון היברידי ושירות ביקור דיגיטלי אצל הרופאים האישיים שלכם. מאוחדת. רמה אחרת. גם ברפואת ילדים. כוכבית 3833.